הוא צריך להרגיש שלך יש משהו שאת ממלאת מחסור שלו, ושהוא לא יודע איפה להשיג את זה, במקום אחר חוץ ממך. מה את אומרת על זה? עכשיו, זה לא בכך הדדי, יכול להיות לדוגמה שאת רוצה קשר אינטנסיבי, אבל הוא לא רוצה. נכון? מה השכל של הדבר? אתה צריך לראות שיהיה... כן, וגם לראות במערכת יחסים מה מחויב, מה אפשרי. שזה לא מחויב שאם אתה תרצה, שהמציאות תרצה, לראות איך אתה בעיקרון יוצר סוג של זוגיות עם המציאות. ולא, ואלה, אתה רוצה זוגיות טובה עם המציאות, נכון? באופן אינטנסיבי, לא שהמציאות תהיה כרצונך 5 דקות ואחר כך תגיד לך לך לזזל. אתה רוצה שכל יום, כל יום, המציאות תתרץ איתך, מה אתה רוצה, תגיד לה אני רוצה ככה, ותגיד לך אולי ככה, ואז תגיעו להסכמה. באופן אינטנסיבי, המציאות, אותו דבר. אוקיי, אז בעצם מה שצריך זה ליצור תלות. תכלס, כאילו זה לא נעים, אבל זאת האמת. עכשיו, צריך ליצור תלות, למה אתה מחייך? כי... ולמה הוא חייך? למה אתה חושב שהוא חייך? אוקיי, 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 בסדר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שהוא אומר, הוא התכוון בהשתקפות שלו דרך המראה. הסתכל על המראה, על עצמו, הוא חייך על עצמו. אוקיי. אוקיי, עכשיו בעצם השאלה נשאלת היא איך... עכשיו שתבין, זו שאלה כאילו שהיא נשמעת לא נעימה, אבל תכלס, זה איך את יוצרת תלות אצל בן אדם אחר בך, והשאלה גם לא נעימה מאוד זווית, כי איך את יוצרת לעצמך תלות בבן אדם השני. כאילו בעצם זה... לא, אני, לא, כי זה כאילו, את מאמלת, זה כאילו בוא נחפש הזיקים שנוכל לחבר לשנינו. אבל לא, כאילו כבר קיימת, אם היא שואלת לך את השאלה הזאת, אם בכלל רוצה לא. קשר עצמי. לא, אבל היא רוצה עם מישהו ספציפי. אין לה כרגע קשר ספציפי עם מישהו, את זו רגע. כן, אבל חוסר קיים, בגלל זה היא מחפשת את זה. כלומר, היא גם ככה כבר תלויה ועכשיו היא... אתה בעצם אומר שכבר כרגע יש לך חסרונות קיימים. בסדר, אבל חכה. אני מחפש להשלים אותם. בסדר, בסדר, יש לו כבר חסרונות קיימים, אבל אנחנו, זה אנחנו, זה כבר שלב אחרי. זה להשתמש בחסרונות הקיימים כדי ליצור חיסרון חדש, ביחס לישות ספציפית. וקודם כל בוא נלך ביותר זה. אוקיי, עכשיו, בעצם, אנחנו, מה אנחנו עושים? לוקחים צורה ומסתכלים על המהות שלה. שני בני אדם מדברים, זה הצורה החיצונית, המהות, קשר רגשי, אינטנסיבי, המהות, תלות רגשית עמוקה, המהות, חיסרון עמוק, פלוס מחשבה שזה יותר טוב מהשני. ככה זה עובד. אוקיי, עכשיו ככה. מה בעצם אמרנו? כדי ליצור קשר אינטנסיבי יומיומי עם מישהו, וכמובן שזה רק כך מתגבר, ואם נגיד תפחדו לברוח אחד מהשני, אם אין לכם כל כך טוב, ובכל זאת אין לכם ספק אם תישארו או לא, ותפחדו נגיד לברוח אחד מהשני, מה שאתם יכולים לעשות כדי להישאר ביחד? נגיד לדוגמה להביא ילד, נגיד ילד, משכנתה, ואינה, ואז כאילו אתם בטוחים שלא תברחו. זה כאילו, זה הסיפור. זה כאילו הזיקים, כן, מה נעשה כדי שנהיים בטוחים שלא נברח? טוב, בוא נחבר לשנינו משקולת לרגל, נקשור את זה בהזיקים, נעשה חשבון משותף, אבל על שנינו אי אפשר לברח. בסדר, יש בית, בית, ילד. אוקיי. עכשיו, אוקיי, אז מה, עכשיו בואי נראה, אז מה בעצם השאלה שלך? איך ליצור קשר אינטנסיבי עם מישהו? אז מה זה אומר? כדי שיהיה קשר אינטנסיבי עם מישהו, צריך להגיע למצב שלך תהיה תלות רגשית במישהו, שזה בעצם אומר שיש חיסרון בך, שאת חושבת שהוא יכול לתת לך את זה יותר ממישהו אחר, ולכן את מחפשת את זה אצלו, ולהפך. אוקיי, זה הגיוני. מה הרמת עד כאן? עכשיו, מזה נראה לאיך מתחילים את זה. זה קודם כל, זה מה שאנחנו רוצים שיהיה בסוף. בסוף התהליך, אם אנחנו מדברים עלייך, נגיד, אז אנחנו בעצם מנסים ליצור מצב שבו יהיה מישהו שאת תרגישי שיש דברים שאת רוצה, שאת יכולה להשיג רק אצלו, ושהוא יחשוב שיש דברים שהוא רוצה, שהוא יכול להשיג רק אצלך. זה הגיוני? יפה. עכשיו, אז מה השאלה בעצם אני שואלת? עכשיו, איך יוצרים את זה? ואיך מתחזקים את זה? עכשיו, שימי לב שבעצם מה אנחנו מנסים ליצור את התלות? מה אנחנו מנסים לתחזק את התלות? זאת אומרת שהתחזוקה של הקשר הרגשי אינטנסיבי היא נוצרת מתחזוקה של תלות. כי אם נגיד לדוגמה, כל מה שהוא רוצה הוא יקבל, לא בטוח שזה אפשרי, אבל נניח שבתור כל מה שהוא רוצה הוא יקבל, אז הוא לא צריך יותר. נגיד בן אדם, שנגיד לדוגמה הוא מרגיש בודד, אז הוא נכנס לזוגיות, ואז הוא כבר לא מרגיש בודד, אז הוא לא רוצה את הזוגיות. למה? כי זה עם הזוגיות מילה לא תרצון לבדידות, לדוגמה. או נגיד הוא רצה להרגיש שאוהבים אותו, אז אהבו אותו, אז הוא אמר, אז אני כבר לא רוצה את הזוגיות, אבל היא אמרה לו, למה? אבל הייתי כל כך טובה, אני אוהבת אותך, נכון, זה הסיבה שהוא לא רוצה, כי הוא לא מרגיש שחסר לו. כאילו זה בדיוק הפוך, זה כאילו אתה עובד כל הזמן, זה כאילו כמו, נגיד שפעם, אם היו רוצים שתעבוד יותר, הם נותנים לך פחות כסף.
כי פעם זה היה עובד בצורה כזאת, שאם יש לך יותר כסף, אתה אומר, בשביל מה שאני אעבוד, יש לי כבר כסף. והיום זה עובד הפוך, אם רוצים שאתה עבוד, אני יכול יותר כסף. יש מספיק רצונות אחרים שאתה רוצה. אבל פעם, כדי להשאיר אותך בעבודה שעות נוספות, הוא מורידים לך את המשכורת, וככה הוא מבינים שתמשיך לעבוד. כי אם אתה כבר יש לך כסף, למה שאני צריך לעבוד? ומה ההיגיון בדבר? אז זה מה שאני אומר, שבעיקרון, אם אתה שבע, אז למה שתחפש זוגיות? כבר יש לך מה שאתה רוצה. אוקיי, אז מה בעצם השאלה נשאלת עכשיו? איך יוצרים זוגיות? נכון? כזאת. מה את חושבת? על בסיס מה שאמרנו, איזה רעיונות ברמה, בוא נשאל מישהו אחר, ברמה הלוגית, ברמת תהליך, מה צריך לקרות כדי ליצור כזה מצב? ברמת תהליך. יש לנו מצב סופי, שבו יש לנו שתי ישיות, שני בני אדם, אינדיבידואלים, שלכל אחד יש חיסרון, שהוא חושב שהשני ממלא לאותו, ולהפך. אצל כל אחד אצל השני. עכשיו, השאלה היא איך יוצרים כזה דבר ברמת ההגדרה. כאילו, מה עושים? חפשים בן אדם עם חסרון כאלה, שיש לו חסרונות, שזה בערך כולם, ובעצם מציעים את עצמך כממלא לו את החסרונות. ואז אתה בודק עם עצמך אם הוא ממלא לך את החסרונות. אוקיי. אבל בתהליך כלשהו, כאילו, מכירות שלאט לאט מכירים, ואז אתה מגלה באמת שהוא ממלא לך את החסרונות. כי זה פונקציה של, אם אתה נניח עם בן אדם מסוים, תהיה איתו כמה חודשים, אז לאט לאט אתה... אולי. אולי, כן. כן, אוקיי, לאט לאט אתה אולי, מה? אז לאט לאט אתה אולי נקשר אליו, כי פתאום הביטחון שהוא נותן לך הוא יותר דואג לך, ואז אתה נקשר לזה, הוא יותר... אני רק אוסיף משפט, אני רק אוסיף משפט של פעמים זוגיות, כדי לשמר אותה, הצד השני בזוגיות הורס אצלך משהו, ולפעמים אפילו אתה הורס אצלך משהו כדי לשמר את הזוגיות. מה? את מקור הכוח הפנימי שלך. אם לדוגמה, כדי לשמר זוגיות, אתה צריך שתהיה תלות בצד השני. עכשיו, לפעמים נגיד שיש מישהו שחושבת שהיא יפה, וטוב לה עם עצמה, אבל אם אתה כל הזמן אומר לה, את יפה נניח, לדוגמה, או אני חושב שאת יפה, נגיד דברים כאלה, אז אני מתחיל להתערר על המחשבה, האם בכלל אני יפה? ואז כאילו היא עוד יותר תלויה. מה ש... אני אסביר עוד פעם מה הכוונה. הכוונה לפעמים יש חיסרון, לא דווקא לדוגמה הזאת, לפעמים יש חיסרון לבן אדם, שהצד השני ממלא לו את זה, אבל אם הוא לא היה ממלא לו את זה, אם אחד מהבני הזוג לא היה ממלא לשני את הרצון הזה, אז הבן זוג היה יכול להסתדר בכוחות עצמו. עכשיו, לפעמים, כשאתה עוזר למישהו, אתה בעצם מנוון את היכולת שלו לעזור לעצמו. ואז בעצם אתה כאילו בזה שעזרת לו, בנתינה שלך שנתת לו, אתה בעצם קשרת, אתה בעצם החלשת את היכולת שלו לתת לעצמו, ואז בעצם קיבלת את התלות שלו בך. ולפעמים, הבן אדם גם עושה את זה לעצמו באופן מודע. לדוגמה, נגיד, אישה, נגיד, שעובדת באיזה משרה, מרוויחה כסף, לא צריכה את הבן זוג, ואז היא מכירה מישהו, אז קורה משהו מסוים, ואז היא נגיד מפסיקה לעבוד, כי הוא אוהב אותה והוא מפרנס אותה נניח, ואז היא בעצם מאבדת את היכולת שלה, כאילו זה היה למען הזוגיות, היא הפסיקה לעבוד מסיבות כאלה ואחרות, אבל בעצם היא חיזקה את התלות שלה בו, כי בעצם שללה את היכולת שלה להסתדר בלעדיו. אני רק אומר שברמת התהליכים, לפעמים יש חסרונות מסוימים, שהבן אדם יכול להתמודד איתם בכוחות עצמו, אבל בתוך הזוגיות, לפעמים בגלל שנותנים לך את הדבר, לכן בעצם מחלישים את היכולת שלך להשיג את זה בכוחות עצמך, ואז אתה הופך להיות עוד יותר תלוי בבן זוג, ולפעמים הבן זוג גורם לזה, ולפעמים הבן אדם עצמו גורם לזה. שהוא עצמו מזניח את התחזוקה שלו את עצמו, ואז השני ממלא לו את החיסרון, ואז אחר כך אתה הופך להיות תלוי. זה הסיפור. עכשיו, מה הוא אמר שזה נכון? קודם כל ככה, אם אנחנו רוצים קשר אינטנסיבי יומיומי בין שני בני אדם, קודם כל צריך ליצור כמה שיותר אינטראקציות, כמה שיותר מפגשים בין שני בני אדם. לצורך את צריכה להיפגש עם כמה שיותר אנשים, אבל החידוד של העניין בעצם שזה תהליך. זה בעצם מהות העניין. קשר אינטנסיבי יומיומי נוצר על בסיס תהליך. היכולת של שתי ישויות להגיע למצב של שביעות רצון, ולצורך העניין, בוא נניח שהמציאות נגיד אומרת לא רוצה אותך, אבל אתה רוצה לרצות את המציאות,
אז זה גם כן סוג של תהליך, כי השאלה היא איך אתה נקשר, איך אתה מתאים את עצמך למציאות. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שזה תהליך, זה לא במכה אחת של, אוקיי, אתה מואב בי, אני אוהב בך, אי אפשר להיפרד, זה לא כל כך. זה תהליך של היכרות, ותכף גם נסביר יותר לעומק את הסיפור, אבל בעיקרון זה תהליך שבו קודם כל צריך להיפגש, פיזית, איכשהו, או וירטואלית, אבל בסוף זה צריך להיפגש, שהתודעה תיפגש, זה גם יכול להיות קשר טלפוני, אבל התפיסות צריכות להיפגש, וכל אחד מהצדדים צריך לחשוב שלשני יש יתרונות שמתאימים לחסרונות שלו, זאת אומרת, הוא צריך להכיר בחסרונותיו, וצריך להכיר בכך ולחשוב שהשני ימלא לו את החסרונות. זאת אומרת, אם מדובר בן אדם מנסה להעמיד פנים שאין לו חסרונות, הוא גם כן לא יכול להיכנס לזוגיות, לצוף עינם. הוא לא יכול כלום. אם אין לך חסרונות, אתה לא יכול להיות תלוי בשום דבר רגשית. שזה אומר לדוגמה, אתה נגיד יכול לשאול את עצמך, אל תשמיע קול, שלא יודעים מה לדבר, אתה נגיד יכול לשאול את עצמך, איזה חסרונות אתה יכול ליצור אצל עצמך, שהיא יכולה למלא לך אותם אשתך. אופן, זאת אומרת, אם נגיד אתה רוצה לגרום לעצמך להיקשר לאשתך, תשאל את עצמך איזה חסרונות, אפילו תיצור אצל עצמך חסרונות, שהיא רק היא יכולה למלא לך אותם. זה יגרום לך להיקשר אליה, לדוגמה. אני מחדד אפילו ברמה שבן אדם כבר נמצא בתוך זוגיות, נגיד, והוא רוצה לחזק את זה, הוא רוצה להרגיש יותר אהבה. אוקיי, אז אם נגיד יש דברים שאתה עושה אותם לבד, תשחרר קצת את היכולות שלך, ותן לצד השני לדוגמה לעשות את זה עבורך. כאילו תשכח שאתה יכול, תחוש חיסרון, תן לשני למלא לך את החיסרון, ואז פה יושב לך, הוא ממלא את החיסרונות. לדוגמה. אוקיי? תענת? תעניין עם הראש? תענת? בערך? בערך, זה גם משהו. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה... אוקיי, עכשיו מה את מבינה עד כה בעצם? איך בפרקטיקה יוצרים זוגיות לצורך העניין? איך יוצרים, איך משמרים? קודם כל ברמה הכללית, מה הבא? שנייה, יש לי עוד שאלה. משנה לשנה, כמה אני כבר יכולה לזהות את החסרונות של בן אדם כדי ליצור תיעוד עתידי? זה לא כל כך פשוט, כמו שזה נשמע. יפה, אז תסביר את השאלה עוד פעם ונדבר על זה. אתה אמרת שכדי לשמר את הזוגיות, כדי ליצור קשר, קודם כל זה תהליך. דבר שני... תהליך ליצור ולשמר. נכון. שזה הגיוני לך? זה הגיוני לך? כן. אוקיי. בשביל שזה יהיה קשר אינטנסיבי, אני צריכה למלא את החסרונות שלו, והוא צריך למלא את החסרונות שלי. לא בדיוק, בואי נדאג, לא בדיוק, לא, בואי נדאג, בואי נדאג. זה לא שאת צריכה למלא את החסרונות שלו, זה הוא צריך לחשוב שהקשר איתך ממלא את החסרונות שלו. לא משנה כמה חסרונות אתה מלא לו, משנה שהוא יחשוב שאת ממלאת לו את החסרונות שלו. כן. זה יותר חשוב אם אתה מלא לו את החסרונות או לא. מה שחשוב שהוא יחשוב שאת ממלאת לו את החסרונות. אוקיי. ואם לא זיהיתי איזה חסרונות אני יכולה למלא לו, אז בעצם איבדתי את הקשר. השאלה היא... אז למה שהוא יתאר לך? נכון. אז קודם כל יש את התשובה הבסיסית, ויש את החסרונות האידיאליים, החסרונות קלאסיים, חסרונות בנאליים. רצון לאהבה, רצון להרגיש מוערך, בדיוק החסרונות שלך, זה בדרך כלל אותם חסרונות. רצון להרגיש בעלך. גבר אישה זה מאוד שונה. נכון, נכון. מה שאני אוהבת שגבר עושה לי, גבר ממש לא. זה לא אותו דבר. זה נכון. הדברים שאני אוהבת שגורמים לי לרצות את הגבר, זה לא הדברים שגורמים לו לרצות אותי. זה נכון, אבל זה רק ברמה החיצונית, כי ברמה הפנימית כולם רוצים את אותו דבר, אוקיי? לא, אני מדברת על הרמה הפנימית. מה ברמה? תני דוגמה נגיד. למשל, אני אוהבת שמסמסים לי מיד אחרי הפגישה, או שמתקשרים אליי אחרי, או ש... למה? כי מה זה גורם לך להרגיש? רצויה. עכשיו, גבר, אם אני אעשה את זה לגבר, ואגרום לו ישר שהוא רצוי בעיניי, אז איתך הפעם. יפה, למה? בואי נחשוב, למה, למה? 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 לא יודעת. יש לו אולי, לא, בואי נעשה לשאול. אולי, כי יש לו רצונות נוספים. יש לו דוגמה, נגיד רצון, להרגיש שאת בלתי מושגת. למה יש לו רצון להרגיש שאת בלתי מושגת? זה קצת יהיה מורכב, אבל בסוף זה מאותו סיבה. כי אם את בלתי מושגת, ובכל זאת תרצי אותו בסוף, אז הוא מרגיש שהוא עוד יותר רצוי. הוא רוצה להרגיש שאת רצוי, הוא רוצה להרגיש שהוא רצוי על ידי מישהי שקשה להשיג אותה. כי אז הוא מרגיש שהוא מאוד רצוי. לכן זה כאילו, לכן זה בסוף אותו דבר. אז אני רוצה להגיד לך שהייתי בשני המצבים. אחד שנתתי למישהו להיות רצוי, וזה דחה אותו. אחד שנתתי למישהו בהתחלה תחושה שאני בלתי מושגת, וזה גם לך. מה עם האמצע? רגע, מה עם האמצע? מה עם האמצע? לא היה לי אמצע. יפה. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו שאת צריכה להיות מודעת אליו מראש. רוב בני האדם בכדור הזה הם משוגעים רוב הזמן.
עכשיו, ורוב הזמן הם לא יודעים מה הם רוצים מעצמם. זה לא קשור אלייך בכלל. זה בלי שום קשר אלייך, אנשים מבולבלים. זה לא משנה בכלל מה. אנשים מטורפים. במקרה לפעמים הם משנים על צד שמאל או על צד ימין, אבל אם שנית בן אדם עצמו, הוא לא יודע לאיזה צד לישון. הוא רק איפה, הוא לא מצליח להתהפך. כאילו, זה לא קשור אלייך. הבן אדם עצמו, אם שואלים אותו, נגיד את אותו אחד, שואלים אותו, מה אתה רוצה? שלמחרת היא תגיד לך שהיא רוצה, או שלמחרת תגיד לך שהיא לא רוצה? הוא ייתן לך את שני התשובות. כאילו, זה, אנשים לא סגורים על עצמם, זה לא קשור אלייך. עכשיו, מה האמת? האמת היא שבן אדם לא יכול להיות סגור על עצמו ב-100%. באופן יחסי, אנשים שיותר מודעים לעצמם, אז הם יותר מבינים שבסוף צריך להחליט, אתה רוצה ככה או ככה, או לפחות אתה מודע שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, אז אתה מתמרן מול הצד השני, אבל יש, כאילו מה שאני בא להגיד, אל תקחי אחריות על זה שלא רצו אותך או משהו, כי אנשים ימראה להם עם עצמם בלי קשר אלייך, זאת אומרת, עוד לא פגשת אחד שלא רצה אותך, שרצה להיות עם עצמו. כאילו בכל מקרה רע לו גם עם עצמו, כאילו זה לא שרע לו רק איתך, גם בלעדייך היה לו, הרע לו קודם, הרב עוד הנועה פוגש אותך, בכל מקרה, כאילו, זה טיפוסים שם. הייתם עושים שם בכל מקרה. יפה, לא, קודם כל, אני תקשיב באופן אישי, אני תקשיב באופן אישי. עכשיו, אז מה עושים בכל זאת? מה עושים בכל זאת? אז, זה סוג של ניסוי ותהייה. מה זאת אומרת ניסוי ותהייה? מה, כי נחשפת לכמה שיותר אינטראקציות עם אנשים שהם כביכול כמה שיותר מודעים לעצמם, או יותר מסוגלים להחליט על משהו בחיים שלהם, או משהו. אתה רוצה תחליט שכן, תחליט שלא, אבל תחליט משהו, אוקיי? יותר החלטים, ועכשיו השאלה היא בעצם שאני שואלת, זה איך במהלך השיחה, לצורך העניין, מפתחים את החסרונות, איך מפתחים תלות במהלך שיחה. אוקיי, בוא נשאל את זה. דייט ראשון, איך אתה גורם לבחורה לחשוב שהיא תהיה תלויה בך? בסדר, זאת השאלה. ואתה גם צריך להיות מוכן להיות תלוי בה לצורך העניין, אם אתה רוצה לרצור אותה. אתה צריך להגיד בכל מה זה תלות? אה? אוקיי, מה זה תלות? למה, וואלה, אנחנו עכשיו הולכים על השאלה הכללית, אז קודם כל אמרנו שאתה חסרונות הרגילים, שאלה, ריש מוערך וכו' וכו', אבל בוא נניח שהיא אומרת, אני רוצה לדעת מה החסרונות הספציפיים שלו, איך עובד המוח שלו, משהו כזה. אז קודם כל, אוקיי, אז מה עושים? רגע, אבל אמרנו היא עכשיו נפגשת עם גבר פעם ראשונה. היא רוצה לגרום לו ורוצות אותה. זה בעצם תלות. בעצם להציף את החסרונות שלו החוצה ולמלא אותם. בעצם כל רצון תלות. איך עושים את זה? הוא צריכה לדאוג... לא, רגע, אבל תקשיב עוד דבר, זה לא כל רצון זה תלות, נכון, אבל גם צריך למצוא רצונות שהוא יחשוב שהוא יכול להשיג את הרצונות האלה רק דרכה. יפה, זה משמר... שהוא גם הסכים לוותר על רצונות אחרים, כגון רצון לחופש, למען הרצונות שהיא ממלאת לו. אני לא יודע אם רק דרכה יכולה לעשות, אבל יכולה להעצים את זה. לא, בסדר, באופן יחסי, הוא אמר כל רצון. אני חייב לו, אתה רוצה שקל, קח שקל, הוא רוצה שקל, אתה חייב לו שקל, אז הוא לא רואה דרכה. גם דרכה. לא, בעיקר דרכה, כדי ליצור תלות, אחרת הוא לא תלוי בה. אם הוא ימנת לו רצונות, אבל את הרצונות האלה הוא חושב שהוא יכול להשיג אצל כל אחת, הוא גם כן לא ירצה להתמסר. אתה צריך להבין מה הרצון הזה, הוא לא צריך להגיד כל אחת. איפה הוא צריך... אבל עכשיו הבחור יושב מולה, הוא אומר, למה דווקא היא? יש מישהי אחרת שמלדת את אותם רצונות. מצחיק, עשיתי את זה אתמול. עכשיו קלטתי שעשיתי מניפולציה. מתי תקלוט שגם עכשיו אתה עושה מניפולציה? אני שאתה חושב שאתמול זה גם מניפולציה. זה... כן, אבל... טוב. טוב, בוא נתקדם. באופן כללי זה עובד ככה. קודם כל, מה המסקנה האופרטיבית, מה העניין? הדבר יותר רצונות שלו. תשאל אותו, תגיד לי, מה הרצונות שלך? איפה אפשר לחבר לך חלקים? לא, תחומי התעניינות וכאלה, מה... נכון. עכשיו שנייה, רגע, אני קודם כל רוצה להגיד משהו. קודם כל, ברמה הכללית, מה המסקנה האופרטיבית? שככל שאתה מבין יותר טוב את נפש של האדם, ברמה הכללית, ככה, אם אתה רוצה, אז אתה יודע, אתה יותר, אתה שם לב לפי מילים, לפי... ברמה הכללית, ככל שאת מבינה יותר טוב איך עובד המוח שלך ושלו, לצורך העניין שלו, כרגע נגיד היא מנסה ליצור אצלו תלות, ככה יותר טוב, כל פגישה דייט שלך תהיה יותר טובה בהנחה שתרצי אותה. אבל בפגישה אחת אי אפשר לקלוט. לא, לא, אני לא, את לא הבנת מה אמרתי. אני לא אמרתי ככל שתקלטי יותר את הראש שלו. אמרתי ככל שבאופן כללי יהיה לך יותר ידע תיאורטי על איך עובד המוח האנושי, איך בן אדם חושבים, מה בן אדם רוצים, מה בן אדם רוצים. כל אחד, מה זה, כל בן אדם זה עולם אחר
זה נכון, זה נכון, נכון, כל כלי רכב זה אחד אחר, אבל יש איזה חוקים בסיסיים שכל כלי רכב עובדים, ארבע גלגלים, מנוע, יש משהו בסיסי? יש דברים בסיסיים, למרות שזה נראה לך כן, אבל כל אחד זה עולם הם לא, איך אני יודע את השפה שלו? אתם דוברים עברית, שניכם בני אדם, יש לכם רצונות דומים. מה שאני בא להגיד, שאם תלמדי יותר טוב את הנושאים האלה לעומק, של איך אנשים חושבים, איך באופן כללי, את לא תזהי את זה אצל הבן אדם, תקלטי מה הוא מחפש, לצורך העניין. אוקיי, עכשיו בואו נמשיך. עכשיו, איך יוצרים חיסרון באופן כללי? תן תשובה אתה. עכשיו היא נפגשת עם בחור בדייט פעם ראשונה, אתה נפגש רואה את זה פעם ראשונה, אתה רוצה שתרצה אותך, מה עושים, מה הכללי? יש את הדברים הכלליים שהם תמיד נכונים לכולם. איך עושים חיסרון? איך אתה יוצר תלות כבר? אתה כבר צריך גם ליצור את החיסרון וגם למלא כבר את החיסרון. אוקיי, צריך לראות מה היא רוצה ולהראות שיש לך את זה. איך רואים מה היא רוצה? איך רואים מה היא רוצה? אני מנסה למשוך למקום אחר. אתה יכול יותר מבין מה היא רוצה, כאילו, מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, פחות או יותר. מה היא רוצה לצורך עינן? לצאת עם מישהו שווה, שחושב שהוא בא לערך. אוקיי. מה, צריך לבוא אומר? הוא אמר שמה היא, איך הוא יודע מה היא רוצה? לפי מה שהוא רוצה, הוא אומר, מה אני רוצה? זה מה שהיא רוצה. בסוף זה אותו דבר. עכשיו, בעיני השווה, יכול להיות שזה הרבה כסף, בעיניו שווה זה יופי. אבל בסוף זה אותו רעיון. כן. אוקיי. שהמשמעות תהיה שווה. אוקיי. ואז אתה כאילו מראה לה את המוצר, שהמוצר הזה קיים, ואז... אני רוצה להגיד מה החיסרון ומה שהוא אמר, שאתה עכשיו נכנסת לי עוד פעם להגדרות ספציפיות, של היא רוצה משהו בעל ערך, זה בוא נלך על כללי יותר. ברמה הכללית, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה כולם רוצים? להרגיש טוב. להרגיש טוב. זה כל הסיפור, זה כל הסיפור, מה היא רוצה להרגיש טוב, מה אתה רוצה להרגיש טוב, זה כל הסיפור כולו מתחילתו ועד סופו. אם אתה תצליח לגרום לה לחשוב שאיתך היא תרגיש יותר טוב אשר בלעדיך, לא משנה מה יקרה, היא תהיה איתך. ואם היא לא תחשוב, אם הגבר לא יחשוב שאיתך יהיה לו יותר טוב אשר בלעדייך, לא משנה מה יהיה או לא יהיה איתך. כי בסופו של דבר, מי שיחליט לו אם להיות איתך או לא, זה המחשבה שאומרת לו, האם הוא חושב שאיתך יהיה יותר טוב משהו בידייך, אבל זה כל הסיפור עכשיו. אז קודם כל הקו הכללי אומר, הבן אדם השני, מה שהוא רוצה זה להרגיש טוב. עכשיו אני לא אעשה את זה בנאלי, אני אעשה את זה יותר עמוק. ברמה העקרונית, בעצם השאלה נשאלת, זה איך לגרום לבן אדם אחר להרגיש טוב. זאת בעצם השאלה. איך לגרום לבן אדם אחר להרגיש טוב, ואיך לעשות את זה מספיק מתוחכם, כדי שהוא יחשוב שהוא מרגיש טוב בגללך. אז לחלק השני של השאלה, איך לגרום לבן אדם להרגיש טוב ולהבין שזה בגללך, זה באופן יחסי יותר קל, כי אם כל פעם שהוא יתחיל להרגיש טוב, אז הוא יחשוב שזה בגללך. נכון? למרות שאף על פי כן יש דרך לגרום לו לחשוב שזה באמת בגללך, ולא במקרה. מה? הכלב, ניהול, עצם הכלב. אוקיי. עכשיו, השאלה, הבנתם עוד פעם, יש, כי גם פה לפעמים אתה גורם לבן אדם להרגיש טוב, והוא לא יודע שזה בגללך. הוא דיבר איתך, מי שדיברה איתך על משהו, הוא הרגיש אותו. אבל אתה אמור לבדות שזה ממך. אתה אמור לבדות שזה ממך, כי הוא ידע שזה... כן, אתה אמור לנסות לגרום לצד השני להבין שהטוב שהוא מרגיש זה בזכותך. כן. איך עושים את זה? זו שאלה בפני עצמה. אבל... לא, קודם כל יש תוכנית. לא, רגע, שנייה. לא, זה בפני עצמה. אבל בדרך כלל אנשים לא נכנסים ל... אנשים לא מתמקצעים בזה, כי בדרך כלל אם התחושה הטובה, אם יש תחושה טובה כללית, אז הבן אדם אומר, למה יש תחושה טובה? כי הייתי איתו, כי הייתי איתה. זה הסיפור. תמתין. עכשיו, השאלה היא ברמה הכללית, איך אפשר לגרום למישהו להרגיש טוב? אז גם פה אני אחזור בדיוק על מה שאמרתי קודם. ככל שהבן אדם מבין יותר טוב איך עובד המוח, איך עובד הטוב, איך עובד הרע, ככה אתה יכול לבחור בזמן נתון, מה אני רוצה לגרום לו, לשתות בו רע. אז אתה משחק עם זה, אם אתה רוצה להעיף מישהי, אתה גם מרגיש רע, רוצה להעיף, אתה מרגיש טוב, זה כל הסיפור. ואם אתה רוצה לבדוק מה היא רוצה, אז אתה נותן לה את התחושות בו זמנית, אלא שהיא תחליט. אוקיי? עכשיו אני מסביר אותם, תקשיבי. יש בן אדם שמספר לך סיפור,
את נפגשת עם מישהו לדייט, אוקיי? עכשיו תבין, זה משהו של שכל שצריך להבין אותו, זה לא מילת כסף, טוב, מה זה, זה לא עובד ככה. קשר אינטנסיבי עמוק עובד על משהו עמוק. את נפגשת עם מישהו לדייט פעם ראשונה, הוא מתחיל לספר לך סיפור. את מתחילה לספר לו סיפור, הוא מגיב על זה בצורה כלשהי. עכשיו, אם את מספיק מבינה מה קורה לבן אדם במוח, אז לפי הסיפור שלו, את כבר שמה לב מה גורם להרגיש טוב ומה גורם להרגיש רע. לדוגמה, את רוצה לדוגמה? באופן בחיים, באופן כללי. רק כשהוא מספר לך את הסיפור, את שומעת שיש דברים שהוא כאילו מנסה, נגיד, לספר אותם, כי הוא, נגיד, רוצה, נגיד, לדוגמה, להרשים אותך. נגיד, לדוגמה, שהוא מספר לך משהו בסיפור, ואת קולטת שהוא מנסה להרשים אותך, אז אם את רוצה לגרום להרגיש טוב, תסרקית, כאילו, תצהירי על, נכון, נכון, אני מאוד מעריכה את זה. ולא דווקא באופן ישיר, את יכולה אחרי שתי דקות, להגיד, אני מאוד מעריכה את זה, כדי שזה כאילו יהיה כאילו באופן אותנטי בשביל הקודם, לדוגמה, אוקיי? עכשיו, אם נגיד הוא מרגיש רע מאיזה משהו, נגיד שהוא מספר לך איזה סיפור, משהו שמציק לו, אתה יושב, אם מספר לך איזה, נגיד הוא מתלבט מה ללמוד, נגיד סתם, לא שהוא אומר לך, דעת, יש לי איזה בעיה, אפילו שהוא מספר משהו שלא, נגיד, אני לא יודע מה ללמוד, אני בקרוב מתחיל עבודה חדשה, דברים כאלה, אז אוטומטית את כבר יודעת שיש לו ספק בחיים, ועכשיו את צריכה כבר לשחק אותה שאת הבת זוג שלו. מה בת זוג עושה כשמישהו אומר לה, אני לא יודע מה ללמוד, וזה מה עושים? איך מנחמים אותו? מנחמים אותו בצורה כלשהי, נכון? אל תדאג, יהיה בסדר, תאמין בעצמך, כל הסיפורים האלה. יפה, זה מה שעושים. זה פחות או יותר מה שעושים. עכשיו, אז עוד פעם, מה שאני אומר זה כזה דבר. יש שיחה, במהלך השיחה שבנם מספר סיפור, אתה יכול לזהות לפי הסיפור מה הוא אומר שהוא רוצה שיקרה, מה הוא אומר שהוא לא רוצה שיקרה. בסיפור עצמו, אתה יכול לפי הסיפור לזהות, כאילו לסרוק את המלל, ולהוציא, אוקיי, אם עכשיו אומרים לך, נגיד שהוא מספר לך סיפור של 5 דקות, עכשיו אחרי 5 דקות האלה עושים לך שאלות. איזה דברים את חושבת שאת צריכה לתאר שהוא רוצה בחיים אופן כללי, ואיזה דברים הוא לא רוצה? איזה דברים הוא רוצה לחשוב על עצמו, איזה דברים הוא לא רוצה לחשוב על עצמו? אבל הדברים האלה, ככל שאת עושה אותם יותר פעמים, משפרת מיומנות. וברמת העיקרון לוקחים את מה שהבן אדם אמר, מוציאים מחוצה, איזה רצונות אני חושבת שהוא רוצה, איזה רצונות חושבת שהוא לא רוצה, וכל פעם שהוא מרגיש רע עם משהו, צריך לגרום לו להרגיש עם זה טוב. כל פעם שהוא מרגיש טוב עם משהו, צריך לגרום לו להרגיש עם זה עוד יותר טוב. זה הסיפור. עכשיו, ברגע שיש לך דייט כזה, עכשיו, מה המהות של הדייט הזה? מה המהות? זה דייט של אחדות ולא של נפרדות. המהות של מה שאמרתי לה עכשיו, זה בעצם ליצור אחדות עם הבן אדם. זאת אומרת שאם הוא רוצה משהו, אתה אומר שזה נכון, ואם בקונפליקט במשהו, אתה פותר אותו קונפליקט. כאילו, אתה, אין לך שום חיכוך, אתה 0% חיכוכים. ואם הוא צריך חיכוך, נותנים לו גם חיכוך קטן. כאילו, אם, כי לפעמים בן אדם אומר לו, זה טוב מדי. אין בעיה, אז לא מסכימים קצת על משהו, כדי שזה שמסכים יראה יותר אותנטי. ככה זה עובד. ותמיד עודים, אה? אני לא יודע זה היה כזה פשוט. בסדר, נכון? זה בכלל. בסדר, אבל אני מסביר לך את העקרונות, יש עקרונות. עכשיו, בסופו של דבר, זה עובד לפי עקרונות מסוימים. עכשיו, מה אתה לוקח לעצמך ברמה הזוגית מהנושא הספציפי הזה? מהשיחה הזאת? אני קודם כל בוחן מה חסר אצלה, איזה רצונות יש לה, מה הרצונות הטובים שלה, ומגביר לה אותם. על ידי הזדהות לצורך העניין. אז על ידי הזדהות, על ידי תמיכה. אם אני רואה משהו שקשה לה שם, אז שם אני תומך ומציע לה הצעות, ומנחם, כל דבר אחר. ככל שתהיה יותר חכם בכל מקרה, ככל שתהיה יותר חכם, כדי לעשות את זה גם יותר, אתה יודע, יותר מתוחכם, יותר וכו' וכו'. זה הרעיון. עכשיו, מה את אומרת? מה את מבינה מכל הסיפור הזה? שזה לא נכון בהכרח. מה לא נכון בעינייך? זה תלוי בכל כך הרבה גורמים. נהי דוגמה, נהי דוגמה. לא, אבל בסוף, תקשיבי, הכי קל זה להגיד, זה כמו למלא לאותו, איך ממלאים לאותו? הכי קל להגיד שזה אקראי, אבל אם זה אקראי לא עשינו בזה כלום, אנחנו מנסים למצוא בתוך כל הכאוס הזה, למצוא איזה רולס, איזה חוקים מסוימים שלפיהם אפשר ללכת, נכון? הכי קל להגיד, תראה, זה אינדיבידואלי. אולי אין חוקים. אם אין חוקים, אז אין שום משמעות לשום דבר, נכון? אבל
את באמת חושבת, אוקיי, אבל את שואלת באמת, האם יש חוקים או אין חוקים? כן, נראה לי שאין. אוקיי, אז אני אומר שיש. למה אני אומר שיש ואת אומרת שאין? כי... אתה יודע למה אומר שאין? כי... לא, זה לא נכון. אני רוצה לעשות דוגמה, קצת עם מישהו, ואני... רגע, שנייה, אני רק רוצה להסביר מה גורם לבן אדם להבין, לחשוב שאין חוקים, כי הוא לא מבין את החוקים שלפיהם קרה מה שקרה. בסופו של דבר, יש איזה חוקים. אני אקרא לך דוגמה, כן, נהיה דוגמה. משהו שאמרת בדיוק הרגע. אני יצאתי עם מישהו שלא מצא חן בעיניי חיצונית, והוא השתתף איתי אמפתית, חבל על הזמן, זאת אומרת, כל מה שסיפרתי לו, הוא קלט את החסרונות אצלי. אתה בכל זאת לא רצית אותו. לא רצית אותו. מה זה אומר? זה יותר דחה אותי. למה? ככל שהוא... למה? השתתף, כאילו זה היה נראה לי מלוקק. יפה, אז זאת אומרת שלמה לא רצית אותו? יש שתי סיבות. אחד, כי זה נראה לך מלוקק מדי. השתיים, בגלל המראה שלו. לא, זה רק בגלל המראה שלו. כי אם זה היה גבר אחר, שאני כן רוצה, מבחינת... רגע, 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 אז מה שאמרתי... אז אותם מילים בדיוק, הם חושבים אותי. נכון. אז מה זה אומר? שמה שאמרתי זה נכון. מה אני אמרתי שלא נכון בעינייך? אני אגיד לך מה אני חושב שחשבת שאני אומר לא נכון. כי אני אמרתי, אם תדברי כך הוא ירצה, תדברי כך הוא לא ירצה, נכון? אבל זה לא באופן מוחלט, זה לא שאם תשחקי משחק מסוים הוא בטוח ירצה אותך. זה מגדיל את הסיכוי שהוא ירצה אותך. כי אם לדוגמה נגיד בכלל גבר נשוי. אז את יודעת, אתה יכול לדבר מאוד יפה, אבל עדיין יש משהו אחר שמהם עליו יותר, או שהוא רוצה יותר. מה שאני אמרתי פה, זה לא באופן מוחלט, אם תעשי ככה, הוא בסוף הערב מגיע. עוד פעם, אם תצליחי, אם הגבר מצליח לגרום לך לחשוב שאיתו יותר טוב לך מאשר לבד, היית רוצה אותו. אלא מה? שהוא ניגן על, על, על דבר אחד, אבל יש עוד רבדים. יש את הרובד של המראה והרובד הזה, ויש עוד רבדים. זה לא מסתכם הכל במה אמרת. יש עוד רבדים. אבל מה לעשות שיש רבדים שאתה לא שולט בהם, נכון? ולכן, כשאני מדבר פה לתת הצעה, זה ברבדים שאתה כן שולט בהם. או שנראה לך שאתה שולט בהם. ואני אוסיף עוד משפט, שאם תשלוט בהם מספיק טוב, זה יחפר גם על כל שאר הרבדים שאתה לא שולט בהם. אם הוא היה, לא יודע מה, מרשים אותך ברמה, אין לי מושג מה, ברמת הדיבור, היית או היית בסוף הערב חושבת שהוא הכי יפה בעולם. היית אומר, מה אמרתי? אם הוא היה מרשים אותך הכי יפה בדיבור, אם. בהנחה שיש משקל רב ל... אם, את פשוט לא מסוגלת לדמיין איך זה יכול לקרות כזה דבר. אבל תתפלא, יש הרבה בחורות. כי אני באה מראש, אני מסתכלת על מישהו, אני אומרת... שמעת פעם על מישהו שיצא עם מישהו שלא מושך אותה, אז למה המשך לצאת איתו לדייט? איך שראית אותו לא משך אותך? איך שראית אותו ישר אמרת, הוא לא הטעם שלך? כן, ואז לא משנה מה הוא אמר. פשוט... אז למה היית שם? אני מתוך נימוס, אני תמיד מאשרת לעשות את הפגישה. כי בתור מלאדם, לא בתור... אז תראו לי, רגע, ואפילו, אז למה, בכלל אפשר... נרצה שלא עושה את השבת, היה לי סבבה, שמישהו מקשיב לכל הבעיות שלי, ואני מזהים. יפה, אז היה לך איזה רצון ממנו למשהו. אבל בקטע שלי הייתי פותלו יותר מזה. עכשיו אני אספר לך סיפור. כל זוגיות מתחילה בידידות. לא נכון, אחר כך שהוא התקשר אליי, לא רציתי לשמוע ממנו. כי מי, לך כבר את הרצון. נכון? זה בדיוק מה שאמרנו, היה לך רצון, השתמש בו, זרקת. כי אי אפשר להשתמש בעוד פעם. זה בדיוק מה, אמרת לך רצון שמישהו יקשיב. יש לי ידידים לאור זמן, הוא לא... מה יש בידידים אלה שהם בו? הם נראים יותר טוב בנו? הם רוצים אותך כבן הזוג? שאלה טובה. שהם לא רוצים אותי יותר מדי. הוא רצה אותי... יפה, זה מה שאמרתי. שאם הוא מרשים אותך יותר טוב, ומראה לך שהוא בכלל לא רוצה אותך. לא. אז רגע, הוא לפחות היה עובר לסטטוס ידיד. יש גם כאלה שלא דיברו לי וגם הם לא רצו ולא קרה כלום. זאת אומרת, לא רציתי שיתקשרו. תקשיבי, בסופו של דבר, מראה זה רק אחד הרכיבים. זה לא רכיב, זה לא, לא כל תלוי במראה. למה בן אדם חשוב לו מראה? בדיוק כמו את הסיבה שחשוב לשאר הדברים, כי המראה גם גורם להרגיש טוב. למה אתה חשוב לך שיתראה טוב בחורה? בשביל להרגיש יותר טוב עם עצמך, זה הכל, אבל אם היא תראה הכי מכוערת בעולם, תגרום לך להרגיש מאוד רע, אבל אם היא תראה מאוד מכוערת, אבל היא תגרום לך להרגיש מאוד טוב באיזה סיפור אחר, שזה כל כך טוב, שאתה אומר, אני לא אכפה לי שיש שהיא נראית. זה הכל עניין של עצמות, זה הכל עניין של עצמות. עכשיו הנה, יש פה מלא דברים, דיברנו על גבר, נכון? מלא דברים שגידו לך שגם אישה שנראית לא טוב, נגיד, אם היא מספיק, תמלא להם איזה רצון, איזה תסכול, איזה תסביך להם, תסביך אב, תסביך סבתא, משהו, ברמה הזה הם לוקחים. אני לא מסכים. חצי
אתה לא מסכים? אני גם לא מסכים. זה אני לא. כן, אני לא חושב, מה שנראה בעיניך. רגע, רגע, רגע. מה שהוא לא מסכים, רגע, זה שהוא לא מסכים, זה מסיבות ברורות. נראה את הכי יפה בעולם. רגע, זה שהוא לא מסכים, זה מסיבות ברורות. זה שאת לא מסכימה, זה מסיבות לא ברורות. עכשיו, השאלה היא למה הוא לא מסכים. מה זה למה? אתה הבנת מה, אמרתי לפני שאתה קופץ, שאתה לא מסכים. מה אמרתי בכלל? אני בחיים לא... הוא יחזור. בחיים לא יודעת לי חברה שאני לא חושב שהיא נראית טוב. באמת? כן, טוב מאוד. טוב מאוד. איך זה סותר את מה שאני אמרתי? מה אני אמרתי? זה בדיוק מה שאני אמרתי. אתה אמרת ש... יכולה לראות לא טוב. אה, שתראה לי טוב? מה כבר לא הראיתי? לא, אתה אמרת... בסופו של דבר אתה רוצה להרגיש טוב, זה סבור? ובסופו של דבר אתה תחליט אם להיות איתה או לא, רק לפי שאלה אחת. האם אתה חושב שאיתה יותר טוב מאשר בלעדיה? אמת? אמת. יפה, עכשיו נגיד שהיא הכי מכוערת בעולם. כל פעם שאתה עובר, אה, תן לי לסיים את המשפט. כל פעם שאתה הולך איתה ברחוב, אנשים צוחקים אליך, יורקים אליך, אבל נניח. זה גורם לך להרגיש רע. למה אתה לא רוצה? בגלל איך שנראית, או בגלל מה שגורם לך להרגיש איך שנראית? אם היית איתה במדבר לבד, יכול להיות שהיית רוצה אותה, נכון? זה בגלל מה שחושבים, מה שזה יפה. אבל אם... זה לא נכון לגבי נשים. שנייה, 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 רק להמשיך את המשפט. אבל... לא נכון לגבי נשים, יש לו מספיק כסף, אם יש לו מספיק כסף, לא משנה איך הוא נראה, נכון? נכון, רגע, זה לא נכון, זה לא נכון. אם יש לו מספיק, לא, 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 לא יותר כסף. הרבה מאוד יותר מספיק, הרבה כפול כסף, אין בעיה. אתה יו אפנר, בסדר, תכנס. נכון? לא, ככה זה לא עובד אצל נשים, הנשים הכי יפות. זה לא נכון. לשנייה זה לא עובד ככה אצל נשים, פתאום זה עובד אצל חלק. אני יכולה להגיד לך ש... תני לי רק להמשיך איתו, תקשיב. יש לך עוד רצונות חוץ משהבחורה תראה יפה? יש עוד רצונות, נכון? מה לדוגמה? מה לדוגמה? זה לא נכון, מה לדוגמה? להרגיש שהיא אוהבת אותך. מה לדוגמה? להרגיש שאתה אוהב את עצמך כשאתה איתה. לדוגמה. להרגיש שאתה אוהב את עצמך, להרגיש שיש לך ביטחון, להרגיש שאין לך חרדות, להרגיש כל מיני דברים. אם אתה מנה לך את הרצונות האלה בצורה מאוד חזקה, אז אתה מתפשר על משהו אחר. בכל מקרה זה התפשרות בסוף. זאת אומרת שגם אם תחשוב שהיא נראית רע, אתה עדיין תרצה אותה מסיבות אחרות. כי באופן יחסי... למה? כי אתה לא מסוגל לדמיין בחורה שתמלא לך כל כך הרבה חסרונות שגם שהיא תראה רע, לא אכפת לך. אבל אם לדוגמה נגיד, אתה תתאהב במישהי, אחר כך היא תעבור תאונה, אתה לעזוב אותה? אם תתאהב בה, אם תתאהב בה, עברת את השלב של תתאהב פעם? כן? ואם הייתה תאונה, עזבת, היית עוזר? לא יודע. אוקיי, בדרך כלל, בדרך כלל, כשיש אהבה, לא עוזבים, בדרך כלל. ככה זה בדרך כלל. למה? מסכנה בחורה. מסכנה בחורה. בסדר, בסדר. למה? כי האהבה יותר חזקה מהמראה. יש כבר קשר אישי עמוק וכו' וכו', וזהו. ועד רבה, ואז אתה מרגיש שאתה אוהב יותר, ואז אתה נהנה יותר מהאהבה, ואז אתה גם, זה שאתה אוהב זה גם נותן לך משהו. אם היא נראית לא טוב וקרה לה איזה משהו ואתה אוהב אותה, אז אתה כאילו מרגיש שאתה אפילו יותר טוב, או אתה נקשר אליה יותר עמוק, אתה נותן יותר, ואז אתה מתמסר יותר, ואז זה גורם לך ליהנות מזה שאתה נותן טוב. זה כמו נגיד הורים וילדים אוטיסטים לדוגמה. הילד אוטיסט, ואז הורים, אתה רוצה לעזור, להגיד, לעשות הפלה או משהו, לא, תשאיר את הילד. למה? אז הוא כאילו נהנה יותר מהמשהו מעניק לילד. מה שאני בא להגיד, שזה לא מחויין. לא משנה, מה שאני בא להגיד, לא, שם אולי זה בלד גדולה. בא להגיד בעיקרון, ברמת העיקרון, יופי זה רק אחד מהפרמטרים. וזה הכל שקלול של שאר הפרמטרים. עכשיו, אתה לא מסכים לזה? אתה מסכים לזה? למה אתה לא מסכים? אני מסכים מה שדיברת איתו, אני לא מסכים לגבי הנושא הזה, כי לפעמים... שמה? למה אתה לא מסכים? שמה? להרבה דברים שדיברת עכשיו. שתתן דוגמה. אז אני אתן דוגמה על מה שאני חושב. לפעמים היא טובה לי ל-20 דקות רק. נכון. היא תגרה אותי ל-20 דקות, אני לא יכול להשתמש בה כשבא לי אבל. אני מסכים, הכל נכון. אני אבל אמרתי ברמת העיקרון. זה כמו עיקרו, זה זורם, זה קורה, הכל בסדר. זה הכל כאן. אבל בסופו של דבר, איך אתה מחליט אם מתאים לך ל-20 דקות או לא? לא אני מחליט. זה סתירון שאני מחליט לבעיה, זה לא אני קובע את הכללים האלה. ואני מאמין שיש איזה 30-40 מיליון ילדים במצטור וודקה. אני מאמין שיש איזה 30-40 מיליון, לא, במציאות, כאילו, מה אתם יודעים את זה? בזכות הוודקה, לא בזכות, לא בגלל שרציתי אותו בכלל. אני לא זוכר אם הייתי אתמול לפעמים, זה קורה, אבל... זהו, עכשיו רצית אותה לכמה שניות. לא, אני אהיה, בוודקה, אבל רציתי אותה. לא, הייתי מושף באותו רגע, בסדר? אה, אין לך... לא, הייתי מושף. זה דבר ראשון. דבר שני, אני לא יכול לתכנן איך אני הולך לדבר איתה בכלל. אסור לי להגיע למצב שאני הולך להכיר בחורה, כמו על ידי, למשל, ולחשוב איך לתכנן לדבר איתה, הסתמכתי אוטומטית בראש. אם אני אתכנן איך לגשת אליה,
אני המטומטם, אני חושב. כן, אתה לא אתה, וכל שם... אני אהפוך להיות לא אני, כי אני אהפוך להיות מכונה, כאילו, והיא קודם כל נדרש שאני מבולבל גם, כן. תראה, קודם כל, אוקיי, מה שאתה מפסס בסיפור, לא בשמחה או כן בשמחה, אולי שתי דברות כבודם. בשמחה. לא בשמחה, שפשוט פספסת את השאלה הראשונה שלה. מה את השאלה הראשונה? היא שאלה מה צריך לעשות. אם היא הייתה בגישה שלך, זאת אומרת, אין צריך לעשות, תפגשי, תזרמי, מה שיקרה יקרה. נכון. אבל היא לא שמרה, אבל היא באה מראש בגישה של תגיד לי מה להגיד, מה המשפט, מה לעשות. אין את זה, תגיד לי מה להגיד, זה לא קרה. רגע, אתה אומר שלא קיים, אני אומר, היא שאלה, אמרת, אם את רוצה לדעת מה להגיד, תגיד לי X. ואז היא יכולה להגיד, כן, אבל אתה יודע, כשאני נסה להגיד, זה מתחרבש לי, אני לא אני, אני מולבלת. כן, גם תכנן. בסדר, מה שאני אגיד לה, אז אל תנסי להגיד, פשוט תהיה משאלת. ואז היא תגיד, אבל אז היא תגיד, אבל אז היא תגיד, אבל מי שאני הוא לא רוצה. אז מה שאני אגיד לה, אז תעשי משהו אחר. אז ביום יום תנסי לשנות את מי שאת, ביום יום תנסי להיות יותר נחמדה, ואז ממילא כשתהיי בדייט, אז גם תהיי משאלת, זה יותר נחמד לצד השני. כאילו, אם אתה לא מצליח להעמיד פנים שאתה חזק, פשוט תהיה חזק לפני. אז לא תצטרך להעמיד פנים שאתה חזק, אתה פשוט תהיה חזק. זאת אומרת, אם ביום יום את תגרמי לעצמך להרגיש יותר טוב עם עצמך, עם סביבתך, עם אנשים באופן כללי, ומילה זה אומר שכשאנשים יפגשו אותך, הם ירגישו יותר טוב חיצתך, כי כך זה אמור לעבוד. כי אם כל יום תקטרי ותהיה עצבנית, אמרה שזה לא יהיה, ופתאום תפגשי מישהו לדעת ותגידי, אני חייבת לגרום להרגיש טוב, איך תגרמי לו? אבל לעצמך לא מצליחה לגרום להרגיש טוב, ולא לאף אחד בסביבתך, פתאום לא, איך תצליחי? שעתיים, שלוש. כעת את לא מרוכזת, כעת כל היום, מה לקח, מה לקח, אי אפשר, זה לא עובד. מסקנה, לפני הדייט, שבי עם עצמך, לא חמש דקות לפני, שבוע לפני, שבועיים לפני, חודש לפני, ברמה הכללית את החיים, תנסי לגרום לעצמך להרגיש יותר נוח במחיצתך. אם תגרמי לעצמך להרגיש יותר נוח במחיצתך, ולאנשים סביבך, בעבודה, במשפחה, להרגיש יותר נוח סביבך, אז במילא כשתפגשי מישהו ירגיש יותר נוח במחיצתך. ואז מגדיל את הסיכוי לכך שירצה לפגוש אותך עוד פעם. כידידה, כשכנה, לכוס קפה, למשהו. אם יפגוש אותך עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אז לאט לאט הוא יכול להתרגל לטוב שהוא מרגיש במחיצתך, ואז להגיד לך שהוא רוצה לראות אותך עוד יום, פעם ביום, פעם בחצי יום, פעם בזה, ואתה יודע, ככה זה מתפתח. מה התשובה בעצם בסוף הסיפור? אז מה זה אומר בסוף הסיפור? בסוף הסיפור זה אומר שככה, שיש פה... בסופו של דבר, אם תנסה להעמיד פנים, זה יעבוד לך קצת, לכן תנסה להיות מה במקום להעמיד פנים. זאת אומרת, ברמה הכללית, ברמה הכללית, אנשים רוצים להרגיש טוב, וככל, עכשיו, אם יש לך מוצר שאתה חושב שהוא גבוה ואתה תבוא למכור אותו, רוב הסיכויים שתשדר שהוא גבוה. אלא אם כן, השני יחשוב שהוא יותר טוב ממה שאתה חושב שהוא טוב, ומי תחיין בה, נכון, המוצר שלך גבוה, תמכור אותו בחצי מחיר, תגיד לו, אז זה טוב מאוד, אז הוא עובדיך עליך כפול. אבל בדרך כלל, אם אתה חושב שהמוצר גבוה, הוא יחשוב שהוא גבוה, אם אתה חושב שהמוצר טוב, הוא יחשוב שזה טוב, ולכן, אם אתה מרוצה ומחיצה לעצמך, זה טוב לך עם עצמך, ואתה שמח עם עצמך, ואתה חושב שאתה בעל ערך, זה מגדיל את הסיכוי לכך שכשתשב עם מישהו, אז באופן אינסטינקטיבי אתה תשדר לו שאתה בעל ערך, שטוב לך, שכדאי להיות איתך וכו' וכו'. אבל אם לפני שאתה יוצאת לדייט בתחושה של איך נמאס לי מעצמי, אני לא רוצה לראות את עצמי יותר, אני רוצה רק להיפטר מהבדידות הזאת, לא יודע מה, אז הבן אדם פוגש בן אדם שמשדר לו, תקשיב, אני רע לי, אני אומלל, אני מסכן, אתה רוצה להיות איתי? כן, אבל מצד שני. מה שירצה. לא, אבל מצד שני, אתה אומר וואלה, טוב לי כל כך עם עצמי רבק, שמה אני צריך אותה? זה תמיד באופן יחסי. באופן יחסי, כי הוא אומר, אם בן אדם יבוא בתחושה של הכי טוב לי בעולם, רגע, אולי הוא מלא בעצמו, הוא אין לו עוד מקום בשבילי. אבל מצד שני, הוא מלא בעצמו, אולי מגיע לדייט, נכון? לא, זה שני, אבל לא חשוב בכלל יצא לגיע לדייט. זה תמיד באופן יחסי, אני אומר, מה המסר הכללי? אם בן אדם הוא מדוכא, מדוכדך וזה, אז כאילו זה כמו, אתה רוצה להתאבד ביחד. יש קטע מאוד דיון מדליק גם בעניין הזה, נכון? בחורות שהן מתוכדכות ופה ושם. כן, אבל אז אתה יודע, לא, סבבה, אבל אז אתה יודע שזה לא יכול להוביל לקשר אינטנסיבי. למה? כי אז אתה צריך, כי אם יהיה קשר אינטנסיבי אתה חייב להמשיך לסבול מדיכאון, כי אם תצאו מדיכאון לא תרצו אחד לשני. כן, זה יהיה פתאום שמח. ועדיין זה... עדיין נראה לי זה... יש את התשובות הקלאסיות, בגדול, בן אדם רוצה להרגיש טוב, תבין איך עובד המנגנון, תגרום לו להרגיש טוב, וזה הסיפור. עכשיו, תשאלי. איך אתה עובד על עצמך להרגיש טוב יותר ממה שאתה מרגיש? זאת אומרת, אתה אומר, אם אני באופן כללי, אני אמרתי את ההתנהגות שלי,
והסביבה תאהב אותי, אז אני גם מביא את זה לפגישה. איך אני משנה את זה לעצמי לבד? על ידי שאת עושה הפוך על הפוך, שואלת את עצמך, למה אני לא מרגישה טוב עם עצמי? היא מנסה לפתור אחד אחד, אני לא מרגישה טוב עם עצמי לדוגמה, כי אני לא מעריכה את עצמי מספיק, נניח. ואז, למה אני לא מעריכה את עצמי? כי אני חושבת שאני לא מספיק מוצלחת. נניח. עכשיו, נניח לדוגמה, שאת עכשיו לוקחת ספר, קוראת ולומדת איך להעריך את עצמך גם כשאת לא הכי מוצלחת בעולם. נניח. עכשיו את מגיעה לדייט, עכשיו, תדעי לך, שלא משנה מה יקרה, גם הבן אדם השני שיושב מולך חושב שלא מספיק מוצלח וגם הוא לא מעריך את עצמו. ככה זה עובד. עכשיו, אם את, יש לך פה מחשבה שאומרת, בן אדם הוא טוב כפי שהוא, גם אם הוא לא מוצלח, ברמה, בסטנדרטים חברתיים, אז במילה תשדרי את זה גם לבן אדם השני, כשהוא, אז גם תשדרי לו את זה איכשהו בצורה אפילו לא מילולית, או בצורת ניסוח או משהו כזה. ואז גם אם הוא לא מבין, איך זה קרה, אבל בסוף פגישה הוא הרגיש יותר טוב, כי את באת מגישה שמקבלת את הדברים, נגיד, כפי שהם. יש את התפיסה של השיפוטיות ויש את הלא שיפוטיות. אם את באה משיפוטיות, אז יש דברים שאת חושבת שאת מאוד טובה, ויש דברים שאת חושבת שאת מאוד רע. עכשיו, שזה גם, עכשיו, הבן אדם השני, אותו דבר. אחת תסתכלו, כי יש פה עוד סוג של טריק, כדי לחזק אצל מישהו את הטוב, אתה צריך להיות שיפוטי. כדי להחליש את הרע, אתה צריך להיות לא שיפוטי. או להיות שיפוטי הפוך. נראה, אם מישהו חושב משהו טוב, ואתה רוצה לחזק את זה אצלו, אתה צריך לבוא במקום של שיפוטיות. כי אם אתה בא במקום שלא משנה, לא חיזקת לו זה טוב. אם הוא חושב על עצמו משהו רע, אז אתה יכול לפתור את זה בשתי דרכים. או על ידי שתהפוך לו את השיפוטיות, שזה מאוד קשה, אבל זה גם אפשרי. מה ההפך? אתה ישר מביא את ההפך. או שאתה הולך למקום שלא משנה, ואז הבן אדם מרגיש יותר טוב עם עצמו. יש אסטרטגיות של איך גורמים לבן אדם להרגיש טוב, איך הופכים טוב לרע. עכשיו, הדברים האלה לומדים אותם בלי קשר לדייט. אם לך פה יושב, כשאני מרגישה רע, איך אני הופכת את זה לטוב? כשאני מרגישה טוב, איך אני הופכת את זה יותר טוב? אז ממילא זה מחלחל בתוכך, ואז אינסטינקטיבית שמדברת עם הבן אדם, את מספקת את המשרה. כנה לגבי לקוחות, לגבי כל דבר. שאלות על הנושא? שאל אותה שאלה. תביא שאלה על הנושא הזה. לגבי זה? כן. איך מה אני יכול ללמוד מהדבר הזה על עצמי לדמות, על הפנימי ביותר שלי? אוקיי.